מתי שאדם יושב ולומד תורה, הקדוש ברוך הוא בא ולומד איתו חברותה. וכתוב, מסופר על בית הלוי, שבא לבית הלוי הרב מבריסק, שבאחד הפעמים היה לו תלמיד בישיבה, שהתלמיד הזה היה בעל כישורים עצום, אבל לא היה לו חשק ללמוד תורה. בעל כישורים, יודע ללמוד, אבל לא היה לו אהבת התורה. יום אחד בא אליו הרב מבריסק וצעק ואמר לו, תשמע, אין לך חשק ללמוד תורה, זה בעיה שלך. אבל תדע, הקדוש ברוך הוא רוצה ללמוד איתך. ובזה שאתה לא לומד, אתה גורם לקדוש ברוך הוא ביטול תורה, לעצמך ביטול תורה. טוב, אבל למה אתה מפריע לקדוש ברוך הוא? אותו אדם מזדעזע ומאותו יום נהיה אחד המתמידים הגדולים. אז כל אדם שקורא ספר דברים, כל אדם שקורא תהילים, כל אדם שקורא לומד גמרא, כל אדם שהולך לשיעור תורה, כל אדם שמתנתק מהעולם, ולא לא קל היום להתנתק מהעולם. היום היצר הרע הוא כסוס שוטף במלחמה, כולם רצים, רצים, רצים. תשאל מישהו למה אתה רץ, הוא בכלל לא יודע למה הוא רץ. ואדם עוזב את היצר הרע הזה, ואדם הולך לשיעור תורה, ולומד תורה, וקובע איתים לתורה, ודבק בשם. הקדוש ברוך הוא יושב ולומד איתו חברותה. הקדוש ברוך הוא יושב ולומד איתו חברותה.